אלכסנדר, בואי נדבר קצת על חתונות, בא לך? כן, בא לי. דיבר פרופסור חזי לוי, ואם אני הייתי צריכה לקיים אירוע בשבוע הבא, הייתי מוטרדת, כי זה, אמרו לי 250, אוקיי, התפשרתי, אמרו שאולי ירדו ל-150, אוקיי, פרופסור חזי לוי אומר, אנחנו נבקש מקבינט הקורונה 50, הגבלה של 50, וזה משאיר הרבה מאוד זוגות. זה חתונה של ה-70s. לא, לא, זה שטויות, אתה יש חתונות נהדרות ב-50, אבל אנשים הזמינו אולמות, אוקיי? אני כמובן צוחק, אלכסנדרה, אבל בואי נשמע מה הולך הזוג הצעיר לעשות. אורטל כהן ואדיר נגר. שלום לכם, זוג צעיר. מה העניינים? בסדר גמור, מה שלומכם? אנחנו בטוב, עד כמה אתם בלחץ ממה שיהיה או לא יהיה? ממש בלחץ. בין 1 ל-100 בערך 300. וואו. טוב, זה בגלל שאתה מתחתן גם, אל תשכח. אבל על כל פנים, תספרו לנו מה עשיתם, מה לקחתם, מה הזכרתם, איזה אולם, כמה הזמנות. תנו לנו פרטים. מה שקורה בעצם, אנחנו כבר נמצאים אחרי דחייה שנייה שלנו. החתונה הראשונה הייתה צריכה להתקיים במרץ, לאחר מכן עקב המגבלות דחינו למאי, ועכשיו ליולי. קיבלנו כל גזרה של משרד הבריאות, בין אם זה שטח סטרילי למבוגרים, והפחתת כמות האורחים, ושאלונים ובדיקות חום וכולי, אבל יש כבר גבול. אני לא מדבר אפילו על לנסות לחסות את החתונה שיועדה ל-500 אנשים מ-250 אנשים. כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה להבין איך אנחנו לא יוצאים פה מוסדים בעשרות אלפי שקלים, מקדמות ששילמנו, זה פשוט מטורף. אז רגע, אורטל, אני מניחה שכבר פניתם לבעלי האולם, ניסיתם לגשש מה קורה אם יש הנחיה חדשה גורפת, מה הם אומרים לכם? כרגע אין יותר מדי תשובות, מחכים בעצם להחלטות של הקבינט, ואנחנו כרגע בחוסר ודאות, כמו שהיינו בחוסר ודאות במרץ, ותשעה ימים לפני החתונה החליטו שמבטלים חתונות, כנ"ל במאי, וגם עכשיו, אנחנו סך הכל רוצים להתחתן, לא ביקשנו יותר מדי. תגידו, אבל במידה שבאמת מ-250 מורידים ל-50 אנשים, אתם כבר התחלתם לחשוב איך אתם עושים, את מי מקצצים? לא, אנחנו לא רואים שום מצב ושום היגיון כלכלי שאולם ירצה לקיים לנו אירוע עם 50 משתתפים. צריך להבין שמכה כזו של הזמנה של 50 אנשים היא גזר דין מוות באופן כללי לזוגות צעירים ששמו את מיטב כספם, שחסכו שנים כדי להגיע בדיוק לרגע הזה, ושמושקעים בהמון המון כסף, ו-50 אנשים זה משהו שהוא בכלל לא מתקבל על הדעת, זה לא הגיוני. גם הכספים מוחזקים בעצם באולם ואצל הספקים, זה לא שאנחנו יכולים לקבל את הכסף שלנו בחזרה, במידה ואנחנו רוצים לבטל, זה פשוט כל פעם לדחות ולדחות ולדחות ולדחות, ועד כמה אפשר לדחות? זהו, אז מה, את חוששת אולי שבעלי אולם יגיד לכם הפעם, תשמעו, אני מצטער, זה כנראה לא יקרה, המקדמה נשארת אצלי והכל מבוטל? זה קרה פעם אחת, וזה קרה פעם שנייה, וזה יקרה. כל עוד הקורונה לא מוגדרת ככוח עליון, האולם מבחינתו מחזיק בכספים שלנו, ואם אנחנו רוצים לבטל, זה דמי ביטול בסכומים אסטרונומיים. של עשרות אלפי שקלים. עשרות אלפי שקלים שאתם הולכים להפסיד בלי חתונה, בלי כלום, אתם רק הולכים לזרוק את הכסף הזה. בלי חתונה ובלי כלום, פשוט לשלם להם כסף ולהיות בלי חתונה. החישוב עכשיו האם להפסיד על ביטול, או להפסיד עם כמות משתתפים מצומצמת, וכל מה שאנחנו עושים עכשיו זה לחשב הפסדים, זה לא... לא שום דבר אחר. עכשיו, בכנות, יד על הלב, חשבתם על זה שאולי כל הסיפור הזה, כל הבוג'רס הזה, כל המאומה הזאת מיותרת, ויאללה, נתחתן ברבנות, או איפה שזה לא יהיה, ונגמור עם זה בלי כל המסיבות וכל המאומות? או שאתם לא מבטרים על זה? חשבנו על זה. חשבנו על זה. אבל בהתחשב בעובדה שהמון אנשים רוצים לחגוג איתנו, ואנחנו רוצים לחגוג עם אנשים, עם המשפחות שלנו, עם החברים שלנו. הנה, ארוסתי יושבת כאן, וזה היום שקלה מחכה לו כל הזמן. כל החיים. זה משהו שהוא כרגע לא בא בחשבון, וגם אם נרצה לעשות את זה, שוב, הכספים שלנו מוחזקים כבן ערובה אצל ספקים, ואין לנו ממש מה לעשות. אנחנו לא נקבל את הכסף שלנו בחזרה. וגם זה נורא מרתיח שאתה רואה שיש הפגנות, ויש עצרת, ויש מועדונים, והכל פתוח, אבל למה הם נתפלים? לאירועים. נכון. כי זה הכי קל עבורם. כשאין אכיפה, אז מה שקורה, זה קל ללכת למקום הפשוט ולסגור אולמות, במקום לאכוף כמו שצריך את המקומות שלא עומדים בהנחיות. נכון. זה פשוט מרתיח. טוב, אנחנו איתכם, מחבקים אתכם, אורטל כהן ואדיר נגר. עוד מעט תהיו נשואים, אני מניח, בדרך כזו או אחרת, ובעיקר תשמעו על החיוך, אתם חמודים ויפים. תודה רבה. אנחנו רוצים לבוא לחתונה שלכם, אגב. אתם איתנו עדיין? אתם מוזמנים. אוקיי, זהו. אתם מוזמנים.
בהתאם למגבלות. בדיוק, נשב בצד, בדלת. זהו, אטילה רוצה להשתרבב לרשימת ה-250, אפילו לשם לא תיתנו לו להיכנס, בואו נגיד את האמת. תודה רבה.